שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לחדשות הלילה, מיד כל הדברים המעניינים שקרו היום, אבל קודם זה. הרמטכ"ל אביב כוכבי קיבל הרבה מאוד קרדיט מהתקשורת הישראלית כשהוא רק נכנס לתפקיד. הוא משדר ביטחון ושקט, הוא צמח בצנחנים, הוא צמחוני, והוא בוגר קרן וקסנר. מה עוד תבקשים מאיתנו מחורה? אבל מאתמול, מה לעשות, הקרדיט שלו נשחק. ברק רביד האשים אותו בכך שהוא לא מקצועי, אלא איש פוליטי ומתקרנף. בארץ האשימו אותו בכך שכוכבי הציב את עצמו בקו אחד עם ראש הממשלה נגד האמריקנים, ועודד בן עמי נזף בו שיש לו אינטרסים אישיים ושהוא צריך ללמוד מעמיתו האמריקני איך לשמור על מקצוענות. וכל זאת למה? האם כוכבי תלה חלילה את תמונתו של נתניהו במשרד? האם הוא חייך חלילה לראש הממשלה חיוך טבעי מדי, או שמה הוא התבטא בעניין החקירות המופרכות? לא. מה שקרה הוא היה דבר חמור הרבה יותר. כוכבי העז לומר שחזרה להסכם הגרעין, או אפילו להסכם דומה, היא דבר רע אופרטיבית ואסטרטגית. בעוד הוא הוסיף שאם הסכם הגרעין היה מתממש, איראן הייתה משיגה פצצה גרעינית. הרמטכ"ל שלנו נגד ההסכם הגרעין עם איראן. קרו פה שני דברים איומים. האחד, עמדותיו בעניין ההסכם מתאימות לעמדתו של נתניהו. ודבר שני, עכשיו הממשל האמריקני החדש עלול להיעלב. זהו, כוכבו של כוכבי שדרך בתקשורת יהיה עכשיו בנסיגה. כמובן בערוצים מסוימים. כי ככה זה כאן אצלנו, אוהבים את הגנרלים כשהם חותרים תחת השלטון, ואוהבים להעליב את הממשל האמריקני, רק שהוא רפובליקני. לא תישרו קו, תקבלו תווית של ביביסטים. טעות של טירונים. ועכשיו, לשאר חדשות היום. עם חדשות היום, נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן החליט הערב על הקפאת עסקת מכירת מטוסי הקרב החמקנים מסוג F-35 לאיחוד האמירויות. על פי גורמים במחלקת המדינה, הקפאה היא חלק מבחינה שגרתית שעורך כעת הממשל החדש לעסקאות שנחתמו בתקופת הנשיא לשעבר דונלד טראמפ. חשוד קצת, תודו, נקווה שבמסגרת המלחמה במורשת טראמפ לא החליטו בממשל לבטל את כל הסכמי השלום. המאבק בקורונה, מחר תתכנס הממשלה לדון בהערכת הגבלות הסגר. ברקע הדיון עומדים חילוקי הדעות בין הליכוד ובין כחול לבן. בכחול לבן דורשים את העלאת הכנסות באופן מיידי וסגירת מוסדות החינוך החרדיים לאלתר. אם זה יקרה, הם יהיו מוכנים להצביע בעד הסגר. אם לא, הסגר לא יאושר. מה שנקרא דרושה גננת. בתוך כך, מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי, הנחה הערב להוריד את גיל המתחסנים ל-35 בתאום עם קופות החולים. זאת אחרי שתלמידי התיכון לא כל כך נענו לקריאה להתחסן, נותרו חיסונים, אז חזרו לקשישים בני ה-35. עוד בענייני הקורונה, משרד האוצר הודיע הערב כי הגיע לפשרה עם 7 מנהלי בתי החולים הציבוריים, בנושא התקציבים לבתי החולים בשנה הקרובה, במסגרת ההסכם, יקבלו בתי החולים תוספת תקציבית של כ-960 מיליוני שקלים, ובנוסף תוקם ועדה שכוללת נציגים מבתי החולים, והיא תביא המלצות לקראת הכנת התקציב הקרוב. למערכת הפוליטית, שחקן חיזוק נוסף היום לבצלאל סמוטריץ', עורך הדין שמחה רוטמן, כן, שמחה רוטמן שלנו, הודיע היום שהוא מצטרף למפלגת הציונות הדתית. הנה דברים שהוא אמר היום בריאיון לסיפור המרכזי. זה שינוי מבורך, אני שמח על כך, אבל באמת... הכל בהנחה שתעברו את אחוז החסימה. הכל בהנחה שנעבור את אחוז החסימה? אני חושב שבעזרת השם זו הנחה סבירה. בוא נאמר זאת כך. גם אם אתם רצים לבד ולא מתאחדים עם מישהו, עם עוצמה יהודית או עם ימינה? בכל הנוגע לחיבורים, אז אני עוסק בכך, כמו שכבר פוליטיקאים, מותר לי? אני עוסק בכך. פוליטית, חברי הרשימה המשותפת מודיעים הערב על פירוק הרשימה בעקבות אי הצלחתם לגשר על הפערים, ולאחר שדנו במשך שעות על המשך שיתוף הפעולה, חבר הכנסת אוסאמה סעדי, חבר מפלגת תעל, מסר בסיומה של הפגישה, לא הצלחנו להגיע להסכמות, ניסינו במשך שעות, ועד כה ברור שהמשותפת לא תמשיך. שר ביטחון בני גנץ הציג היום מתווה גיוס חדש. החברה הישראלית משנה את פניה
וצהל כבר הפך מצבא העם לצבא חצי העם. המשרתים והקרביים הפכו לפריירים. יש שמשרתים ויש כאלו שמשתמטים. ביטחון ישראל בסכנה, עתיד ישראל הכלכלי, האזרחי והחברתי מוטלים על הכף. מה שאנחנו רואים בקורונה, הכאוס הזה, הוא רק הפתיחה. כן, כאילו אין מספיק, המצב לא מספיק מתוח מול החרדים עכשיו, היה חשוב בנקודת הזמן הזאת להוסיף שמן למדורה. יושב ראש סיעת דגל התורה, משה גפני, הגיב הערב בחריפות לדברי גנץ, הוא קרא לו שקרן פתולוגי, מוקדם יותר הוא טען בכנסת כי תוקפים את החרדים בשל תמיכתם בנתניהו. לעניין הבא, ועדת החוץ והביטחון דנה הבוקר במגעים להעברת אלפי חיסונים לחמאס בעזה, ללא דרישה מיידית של ישראל להשיב את חללי צה"ל המוחזקים על ידי ארגון הטרור. משפחות גולדין ושאול השתתפו בדיון בכנסת ומחו על כך שלא מתנהל מסע ומתן על גופות החיילים בעד החיסונים. הנה דברים שאמרה אמו של הדר, לאה גולדין. משימה אדירה שאני מוכן לקחת על עצמי, וזה כנראה מהסיבה שמהשנייה שנולדתי העברתם לי את המשימה הזו בתוכי, בזכותכם. אני הולך לרדת עכשיו מהקרון, כמו הרבה יהודים כמוני. הם צעדו בדרכם האחרונה, ובמותם על קידוש השם, או בהישרדותם מקידוש החיים. אני צועד מפה בדרך שהורו לי לצמוח מהאפר. רציתי להגיד לכם שאני אוהב אתכם מעומק הלב, ואולי אני לא אומר את זה תמיד, אבל הלב שלי אומר את זה תמיד. ואני מקווה שהמעשים שלי, שאני עושה, יצליחו להגיד לכם כמה אני אוהב אתכם בכל הפעמים שאני לא אומר. אוהב אתכם, שלכם הדר. שובר לב. לקראת סיום, היום צויין ברחבי העולם יום השואה הבינלאומי בסימן 76 שנים לשחרור מחנה השמדה אושוויץ. הנה תיעוד מיוחד של ניצולת השואה לאה נבנצל לבית הירשמן, שמספרת על ילדותה המוקדמת בימי המלחמה. היא מספרת כיצד היא גילתה מה שמה. זאת תמונה, בשבילי תמונה היסטורית. זו תמונה שאימא שלי שלחה לאימא שלה, שלא ראתה אותי, והיא כותבת מזכרת ממלחמה לסבא וסבתא אהובים, והיא חותמת כאילו בשמי, לאה הרשמן, ומכאן אני יודעת מה השם שלי שההורים נתנו. זה המקור היחידי. לסיום, תחזית מזג האוויר, הנה ליאור סודרי, חזאי מטאוטק. ערב טוב, גשמים יחלו לרדת במהלך הלילה בצפון הארץ ומרכזה. הגשם ילווה אותנו גם מחר, גשם ירד מדי פעם בצפון הארץ ומרכזה, נרגיש ירידה בטמפרטורות. מחר בלילה מזג האוויר יעשה גשום וקר לקראת יום שישי. יום שישי הגשמים יתחזקו וילוו בסופות רעמים עד שעות הערב, שלג ירד בחרמון ובצפון רמת הגולן. במהלך שישי בערב הגשמים יחלשו בהדרגה. אני מחכה לשלג בגוש עציון. מתי זה כבר קורה? זהו, עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום להלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. בוא נדבר על הקורונה ראשית, ועל ההחלטות שמקבלת או לא מקבלת הממשלה. איפה עומדים הדברים? עד מתי הסגר כרגע? כן, אז באמת חשוב לי להגיד כרגע גם לך וגם לצופים את הדברים הבאים. הערב אנחנו משוחחים עם גורמים במשרד הבריאות שאומרים לנו את הדברים הבאים. השיח על יציאה מהסגר לא רלוונטי כרגע. אנחנו צריכים זמן בכדי להתמודד עם כל מה שקשור למוטציות, הווריאנטים. צריך שבוע נוסף לפחות, שכבר ראש הממשלה הצהיר על כך, בכדי להבין בכלל באיזה סיטואציה של תחלואה אנחנו נמצאים. כלומר, אומרים לך היום בכירים במשרד הבריאות, השיח על יציאה מהסגר לא רלוונטי. הוא לא רלוונטי כרגע, אנחנו צריכים לפחות שבוע, בכדי לעשות הערכת מצב מקצועית, באיזה מצב תחלואה מדינת ישראל נמצאת. בסופו של דבר,
לא צריך להיות מומחה גדול בבריאות הציבור ובאפידמיולוגיה, בשביל להבין שמדינת ישראל נמצאת כרגע בשלושה שבועות של סגר, והתחלואה פשוט לא יורדת. ואנחנו באמת שואלים את השאלות הקשות, ואומרים לנו על כך שני דברים. אחד, הסגר לא אפקטיבי, אין באמת אכיפה, אזרחי ישראל רובם עושים ככל העולה על רוחם. דבר שני, אם לא היינו אפילו באיזשהו סוג של סגר, וודאי, אם מערכת החינוך הייתה פתוחה, כרגע היינו במצב שמדינת ישראל הייתה נראית יותר דומה למה שהיה באיטליה ובספרד. אז הסגר, אני חושבת שהוא כן אפקטיבי, הוא לא במלואו, אבל עצם העובדה שאין בתי ספר ואין קניונים ואין כמובן מוסדות תרבות וכו' וכו', הדבר הזה, אתה יודע, אפשר לעשות סגר זמן מסוים, בסוף אנשים... אז המצב הזה של סגר לא הרמטי, אם ככה נגיד במילים עדינות, משמר תחלואה כבר מזה שלושה חודשים. יתרה מכך, מסביבים את תשומת ליבנו כרגע לגרפים שהיו לפני שנכנסנו לסגר השלישי, השני, סליחה. Okay. זה מצב התחלואה שכרגע אנחנו נמצאים בו לאחר שלושה שבועות בסגר השלישי. זאת אומרת שכרגע בעקבות המוטציות כאלה ואחרות שהן אגב תוקפות את כל העולם, בבריטניה כבר הכריזו על כך שעד לסוף אפריל בריטניה תהיה בסגר. אצלנו כרגע מדברים על עוד שבוע אחד, מדובר בתרחיש שאינו ריאלי. בוא תסביר לי את כיפופי הידיים בין כחול לבן והליכוד בהקשר של הסגר. כן. אז כך, בסופו של דבר כחול לבן אומרים, דין סביון כדין בני ברק, דין ראשון לציון כדין ביתר עילית. אתה יודע למה הם לא אומרים דין תל אביב? כן, ברור, כי תל אביב בסופו של דבר זה איזושהי סמל. לא, בגלל שבתל אביב יש הפרות כל הזמן של הסגר. אמר לנו פה דורון כהן שהוא הסתובב בשוק, בים. אין היום יישוב או עיר במדינת ישראל שאין בה הפרות סגר, זה רווח גם בקרב הציבור החרדי, גם בקרב המגזר הכללי, כפי שקוראים לו, וגם כמובן בקרב החברה הערבית. אגב, במגזר החרדי כרגע ה-R מקדם ההדבקה עומד על 0.88, במגזר הכללי על 0.9, שזה גבוה יותר. אז בהחלט את צודקת. כרגע המחלוקת אומרת דבר כזה, בכחול לבן רוצים להחמיר את הכנסות ואפילו להשית צווי סגירה על מוסדות חינוך שיפתחו בניגוד לסגר. לכך הליכוד אומרים אנחנו בעד, במפלגות החרדיות עדיין איפשהו תוהים באמצע, אבל כולם מבינים דבר מסוים מאוד. אם לא יעריכו את הסגר, המשמעות הישירה, אלפי נפטרים במדינת ישראל בטווח זמן המיידי. טוב, בוא נעבור חס וחלילה, בוא נעבור לעניינים הפוליטיים. עורך הדין שמחה רוטמן, שישב כאן באולפן ברעיון ראשון, אמר שהוא מצטרף לבצלאל סמוטריץ'. מה זה אומר על האפשרות לאיחוד בתוך המפלגות מימין לליכוד? כן, אז מיד לאחר ההודעה הרשמית על כך ששמחה רוטמן מצטרף לציונות הדתית, אנחנו ככה משוחחים עם גורמים בסביבת הציונות הדתית, שאומרים למעשה הדבר די סותם את הגולל על כך שאיתמר בן גביר עם עוצמה יהודית יצטרף לבצל סמוטריץ' ולציונות הדתית, איחוד לאומי. בסופו של דבר, אם אנחנו יכולים ככה לצוטט גורם מרכזי מהציונות הדתית, הוא אומר אין צורך בשלושה עורכי דין באותה מפלגה, כמובן סמוטריץ' עורך דין וגם שמחה רוטמן. לא נראה לי שזאת הבעיה שלהם עם איתמר בן גביר. כן, אז... זה עניין של דימוי, אני לא חושבת שזה גם משהו עמוק. זה עניין של דימוי, הם טוענים שבסופו של דבר הוא מרחיק מצביעים בקרב הציונות הדתית, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו נסתכל על הסקרים פחות או יותר, עוצמה יהודית והציונות הדתית עומדים פחות או יותר על אותו סחף בקרב מצביעי הימין, ובסופו של דבר, ככל הנראה, איתמר בן גביר ילך עד הסוף, יתמודד עד הסוף, ובסיטואציה העדינה ביותר הוא יגזול לפחות כ-80,000 קולות בקרב מצביעי הימין. השאלה אם זה יהיה בקירוב גם לציונות הדתית שלא תעבור את אחוז החסימה, ואז אנחנו נראה את מה שקרה במועד א', שיותר מ-400,000 קולות פשוט נזרקו לקפח בקרב מצביעי הימין. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. בשמחה. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. יופי שחזרתם אלינו, כי אנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לשני אנשים יקרים, דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב, שרה. ולילה טוב לבני ציפר, עורך תרבות וספרות בהארץ.
לילה טוב, ערב טוב. לילה טוב. בואו נתחיל בממש ידיעה האחרונה שהכי טריה שיש לנו. ממשל ביידן מתברר משהה את עסקת ה-F-35 לאיחוד האמירויות. זה הרבה יותר ממה ש... זה פשוט נראה שהם שמים על השולחן את חיסול מורשת טראמפ, לא, דורון? כן, תראי, אני אגיד בצחוק, אבל אולי ברצינות, שאולי הם החליטו לספק את F-35 לאיראן. אבל במקום לאמירויות, אבל תראי, ברגע שהכריזו על טראמפ כעל מטורלל, אז כל הדבר הזה היה צפוי. כי אם הוא מטורלל, אז ההכרה שלו ברמת הגולן, תחת שליטה ישראלית היא מטורללת, וכל מה שהוא הציע מטורלל, וכל ההסכמים שהוא עשה מטורללים, ולכן צריך למחוק את כל מה שהוא עשה. אבל דורון, אני מבינה אם הם היו אומרים שההכרה ברמת הגולן היא מטורללת, אבל בעצם לפגוע בהסכם שלום זה... תראי, לכן אני נורא התקוממתי שיציגו אותו כמטורלל, לטראמפ. כי אני אמרתי, עכשיו מציגים אותו כמטורלל. עוד מעט יציגו גם את כל ההחלטות שלו כמטורללות. והנה אנחנו רואים את זה. מה זה בסך הכל איחוד האמירויות? זה מוצב קדמי נגד איראן. במקום ש-F-35 יהיו בנושאת מטוסים במפרץ, אז זה יהיה באמירויות. זה כמו שלאבדיל, שהיה עולה נשיא חדש אחרי הסכם השלום ממצרים, אגב, רק למען ההיסטוריה, האמריקאים לא ידעו אם לספק למצרים F-16. מי שאישר להם לספק את ה-F-16 למצרים היה מנחם בגין. חשוב שאנשים ידעו את זה. עכשיו, תראי לך שהיה עולה נשיא חדש והיה אומר, טוב, עשו הסכם שלו עם ישראל, אבל אני לא מספק להם את ה-F-16. תשמעי, אני מקווה שזה הדבר האחרון, ולא היו לנו עוד תרלולים, אבל אני לא אופטימי, לדעתי זו רק ההתחלה. עוד צפוי לנו סרט, אני לא רוצה להגיד סרט אימה, אבל צפוי לנו סרט בעניין. בני? אני חושב שיש פה משהו יותר דקלרטיבי, כלומר הוא עושה הרבה מאוד צעדים, ראינו אותם צעד מוזר שהוא פתאום חתם על צו נשיאותי שנותן לטרנסג'נדרים להתגייס לצבא האמריקאי, כביכול איזה משהו, זה הדבר המטורלל, כלומר הוא עושה כל מיני צעדים שבאים לאותת לקהל שבחר בו, הנה אני כאן, עכשיו אני אעשה כביכול מה שאני עושה, אבל בסופו של דבר אני מאמין, אני אופטימי, לכן אני מאמין שהמדיניות החוץ של ארצות הברית לא משתנה בנף יד מקצה לקצה, ומי שיושב ומחליט את ההחלטות זה לא רק אדם אחד הנשיא, אלא יש עוד... ממשל מאחוריו, המון אבל, אנשים... אבל בני, על סמך מה אתה כל כך אופטימי? בוא ניקח הפוך. כשטראמפ הגיע, הוא שינה מקצה לקצה את המדיניות של אובמה. נכון, הוא שינה גם עם קשיים, אבל העניין הוא שטראמפ הייתה לו רוח מאוד, הוא נהג באופן שאנחנו קוראים לו לא דמוקרטי, הסונים שלו קוראים לו לא דמוקרטי, הוא עשה דברים נורא מאוד נועזים, אבל היה לו הגיבוי לעשות את זה, והיה לו הרוח הזאת, ואנשים ציפו לדבר הזה, למרות ההתנגדות הגדולה. פה ביידן הוא בסך הכל, שרואים אותו, הוא מין כזה רבע אוף, סליחה על הביטוי, על הדיבוי הזה, מין רבע אוף שמנסה להתנפח ולהראות שהוא גיבור גדול, והוא עושה את זה באמצעים שהם, אני רואה את זה כיותר משהו להראות שרירים לרגע מסוים, ואחר כך הוא יחזור... אני אגיד לך למה אני אולי מסכימה איתך, כיוון שכבר היום איחוד האמירויות נתמכת בענייני ביטחון על ידי ארצות הברית, אז דווקא F-35, אני לא חושבת שזה מה שישבור אותם, אבל יכול להיות שאתה צודק, זה פשוט להראות שרירים. בוא נעבור לנושא הבא. אלינו, לאהוד ברק שלנו, היום בסיפור המרכזי, נחשפה שיחה שלו עם פעילים כלשהם, בואו תראו דברים שהוא אומר. זה תורם לכוח של השופטים בבית המשפט העליון להתעשת מהרגע הוויימרי שהיה להם בדיון ההוא שהחליטו 11-0, לא תתערב ולא פה וגם. אסור להפסיק אף פעם, בכלל כזאת אסור להפסיק אותה. אז יש לה השפעה עצומה. אני חושב שתהיה להשפעה גם על בתי המשפט, לא שיבואו לבית המשפט להפגין מולו, לעצם העובדה, הרי השופטים גם כן יושבים בתוך המעם, השופטים גם כן, הקו המנחה אותם, ואמר פעם מישהו, זה ויטקון אצלנו, אמרו את זה גם באנגלית ובהרבה מקומות אחרים, שהפונקציית המטרה של מערכת המשפט היא לא לעשות צדק,
היא לשמור על יסודות הסדר החברתי. אלה משפטים פשוט פנטסטיים שמסבירים לנו בדיוק על השולחן מה חושבים בשמאל על מערכת המשפט, ואגב, לא היה כתוב שם בתרגום, הוא אמר, היה שם רגע ויימרי, כן? של רפובליקת ויימר. דורון. בכל, ממש צ'ה גווארה, מה אני אגיד לך? זה מזכיר לי את ה... אמנם לא הייתי חי עוד אז, אבל את הנאומים של פידל קסטרו, את רום המהפכה הקובנית, ככה זה נראה, אבל קצת יותר ברצינות. תראי, אם אני נכנס לראש של אהוד ברק, אני חושב שמה שאהוד ברק רוצה לעשות לנתניהו, זה מה שעשו לדגול לפני שדגול התפטר. הרי מה קרה בשנת 68 בצרפת? ואני חושב שאהוד ברק יודע היסטוריה, ואני חושב שהוא לוקח את, את זה בחשבון. היה את מחאת הסטודנטים שהבעירה את פריז, ומאוד מאוד זיזעה את השלטון של דגול, אבל אז הוא הלך לבחירות. ב-68 דגול, וראו זה פלא, הוא זכה בניצחון מוחץ בבחירות. עכשיו, דגול, ניצחון חסר תקדים, אבל למרות שהוא זכה בניצחון חסר תקדים, הוא התפטר כמה חודשים אחר כך, אפילו הרבה פחות מכמה חודשים, כי הוא לא יכול היה לעמוד בלחץ של ההפגנות. לדעתי, זה מה שאהוד ברק רוצה לעשות. אבל פה. יש פה דבר יותר, הרבה יותר עמוק. זה לא שהוא אומר, יש גם טקסט שהוא אמר, ולא הראינו את זה עכשיו, שמאוד קשה לנתניהו להתנהל, הוא צריך לנסוע במכונית מוסוות כדי לחזור הביתה, יש עניין של, אוקיי, הפגנה לגיטימית, אתה לוחץ על מישהו... הוא לא יכול לסבול את המחשבה, let's face it, הוא לא יכול לסבול את המחשבה שהאח הקטן של יוני נתניהו, הפישר הזה מסיירת מטכ"ל, שבר את השיא של בן גוריון, הולך להיזכר בהיסטוריה יותר ממנו, אלו הוא בעצמו רצה להיות דגול. והוא רוצה שיקראו לו, אני עוד פעם, זה המצאה שלי, ואני לא נכנס לתוך הראש שלו, ואני לא קורא מחשבות, אבל אני בכל זאת הולך עם ההשוואה הזאת. הוא רוצה שהמצב במדינה יגיע לכדי כך, שיקראו לו להציל את המדינה, ושהוא יזכר כדגול הישראלי, והמטרה מקדשת את כל האמצעים מבחינתו בעניין הזה. בני, ראית מה עוד הוא אמר? שבעצם ההפגנות האלה תומכות... תורמות לכוח של השופטים, כי השופטים הם בעמם יושבים. אני חשבתי שהשופטים הם מורמים מעם, ושום כן, דבר לא תראו, משפיע עליהם. העניין הוא שאני לא, שברק מדבר, ובטח פה במקרה שלפנינו, אני לא מבין מה הוא אומר. הוא אומר כל כך הרבה, הוא כל כך מבולבל, הוא כל כך לא אלוקוונטי, משווים אותו לנתניהו, הוא לא מסביר את עצמו. זאת אומרת, צריך להיות פילוסופי, לעשות שני פרשנים בשביל לנסות להבין מה הוא בכלל רוצה. אז עכשיו יש פה, אז זה דבר אחד. הדבר השני, להגיד דבר כאן, מה שהוא אמר על השופטים, שהם יושבים בתור עמם, הרי זה בדיוק הפוך, הפוך, ההפך הגמור. ולהשוות את זה למצב ברפובליקה הוויימרית, הרי מה היה בגרמניה? בגרמניה הרי השופטים, צייתו לנאצי, הם הלכו, אותם שופטים שהיו ברפובליקה הוויימרית, רק הם הצטרפו למפלגה, זאת אומרת, היו שופטים גם בימי היטלר, ואמרו, החוק הוא כזה, אז נעשה, כמו שאומרים, כמו שקובע החוק הזה, החוק השתנה, נתנו שופטים לפי החוק שהשתנה. אני לא, לא היו כאלה שופטים כאינדיבידואליסטים בגרמניה, להשוות את זה בכלל לגרמניה הוויימרית, זה דבר מופרך לחלוטין, וגם הבעיה, הרי הבעיית הבעיות של ישראל זה בדיוק שהשופטים לא יושבים בתוך עמם, ושלמעשה לעם, לא בגלל השופטים עצמם, לא שהם על הילדים הרעים, הם לא טובים, הם פשוט, מערכת המשפט בנויה כך שהיא לחלוטין אליטיסטית, היא מעגל סגור בתוך עצמו, שאין לאף אחד מגיעה אליו, וזה מתסכל את העם, וזה דבר לא חדש. כן, אבל אני חושבת שהוא כן צודק בעניין הזה, שבאמת... השופטים מושפעים ממה שאומרים עליהם בתקשורת, מושפעים ממה שאומרים עליהם החברים שלהם בפייסבוק, זה מעניין אותם, ואני כן חושבת שהעובדה שהוא רואה את זה ואומר, בואו אנחנו נמשיך את ההפגנות כי זה ישפיע על השופטים, היא נכונה, היא רק מאוד מאוד בעייתית. היא פשוט בעייתית, תראו, כי הוא לא, העניין הוא שזה לא, הלוואי שההפגנות, לא הפגנה, הלוואי, הלוואי שההפגנות היו משפיעות על משהו, אבל הן לא משפיעות, הרי זה מין... ההפגנות שלהן כן משפיעות. הפגנות של ילדים מופרעים שעושים רעש ולא... אוקיי, דורון,
תגיד את דעתך. אני אומר שתראי, ברגע שהימין יוצא לרחובות, אז ברור שזה לא משפיע על מערכת המשפט, כי ברגע שהימין יוצא לרחובות, זה כאילו הפשיסטים יוצאים לרחוב, וצריך לעצור אותם. אבל ברגע שיש לחץ מצד המקבילים שלהם באליטות, הם בהחלט מתחשבים. תראה, אף אחד, גם שופט הוא בן אדם, ואף אחד לא רוצה שיעשו לו שיימינג, וכל אחד בסך הכל רוצה להגיע בלילה הביתה ולשתות את הכוסית שלו בשקט ושלא יפגינו לו מול הבית, וזה משפיע. עכשיו, אם יבואו, לא יודע, נוער הגבעות להפגין מול הבית שלו, אז יגידו שהוא גיבור. אבל אם תהיה לו בעיה עם הקולגות שלו במערכת המשפט, עם העיתונות, עם התקשורת, עם עיתון הארץ, זה בהחלט משפיע. אף אחד לא רוצה שיעשו לו שיימינג. אני חושב שבקטע הזה הוא בעצם צודק לצערי. הוא צודק מאוד. באופן כללי, אני לא רואה את ההשפעה הגדולה שלהם על שום דבר. חוץ מאשר על עצמם, שהם מתלהבים מעצמם. אף אחד לא רוצה שיעשו לו שיימינג, ובטח לא במוסדות שהוא מעריך. אני אגיד יותר מזה, אני חושבת שפורום קרמל, אם אני לא טועה, או קרמים, סליחה, שהתכנס אי אז, כשהשופטים הרגישו שהם מותקפים במערכת המשפט, טוענים שהיא מושחתת, אז היה להם מאוד מאוד חשוב לחשוב איך לעשות לעצמם יחסי ציבור, ומהבחינה הזאת אני חושבת שהוא בהחלט צודק שזה בסופו של דבר משפיע. אני רוצה לדבר איתכם על נושא נוסף, וזה העובדה שישראל מעבירה חיסונים לרצועת עזה, כל זאת לפי מה שאנחנו יודעים, בלי לדרוש את השבת הבנים הביתה. אז זה כמובן הגופות של הבנים, וגם יש לנו אזרחים. מה אתם חושבים על זה, בני? אוקיי, אני חושב שעם כל הכבוד, בהיותי בן של רופא, זר, אם היא הייתה רופאה משפחה, לא עושים חשבון על ענייני רפואה. רפואה היא מעל הכל. זה לא מתנים, זה דבר שהוא לא מתנים אותו בהשבת הבנים, עם כל הצער. עניינים רפואיים והומניטריים, זה להתנות משהו כזה, הוא גם נגד החוק הבינלאומי, נגד שבועת הרופא, נגד הכל. נגד אבל כל... גם הם עושים נגד החוק הבינלאומי, נכון, גם הם לא עושים לפי... אנחנו לא במצב שלהם, אנחנו לא במצב, אנחנו לא אנשים רעים כמוהם, אנחנו לא אנשים סתומים כמוהם. יש פה... וחוץ מזה יש, הנימוק הנוסף שכן צריך, זה בגלל שאנחנו חיים בסמיכות, והמגפה, אם שם לא תצא משליטה, היא תשפיע גם עלינו, כי בסופו של דבר כן יש מגעים עם רצועת עזה באיזשהו אופן. וזה עלול לפגוע בנו, זה אותו ויכוח שהיה כמו עם האסירים, שהייתה התנגדות לחסן את האסירים, אבל בסופו של דבר, גם אם אתה נגד האסירים, או נגד האסירים הביטחוניים, אתה לא רוצה לתת להם בונוסים, אז זה משפיע עלינו, כי אם צריך אחרי זה להשפיע אוכלוסיות שלמות, ויש שם מגפה שמשתוללת ואין עליה שליטה, בסוף זה ייפול עלינו. דורון? קודם כל, מבחינה מוסרית, אני מסכים עם בני לגמרי, ואני אוסיף על זה גם שאני חושב שצריך לעשות את מה שמעבר למוסר שצריך ללכת איתו, צריך לעשות מה שטוב למדינת ישראל. ואם טוב למדינת ישראל לתת חיסונים לרצועת עזה, אז צריך לתת. ונקמה זה לא מדיניות. נקמה זה לא אסטרטגיה. אבל אני לא בטוחה שמדברים כאן על נקמה. מדובר על זה שבעצם ישראל יכולה או להעביר וגם יכולה לא להעביר. יש לה כלי שהוא לא עכשיו הקלף שתמיד חמאס מבקש שזה שחרור אסירים ודברים כאלה. אלא בואו, אתם רוצים, תיתנו גם. זה הומניטרי תמורת הומניטרי, ואנחנו לא משתמשים בכלי הזה, במנוף הזה. כנראה שהכלי הזה לא כל כך עובד, ויש אינטרס ישראלי מובהק שלא תהיה מגפה בסדר גודל מטורף ברצועת עזה, כי המגפה הזאת תזלוג אלינו בסופו של דבר. תראי, יש רגשות, ואי אפשר לזלזל בזה, אבל בסך הכל ההחלטות צריכות להיות מאוד מאוד קרות ומאוד מאוד הגיוניות, ולפעמים אתה רוצה לתקן דבר קטן, ואתה יוצר בעיה מאוד מאוד גדולה, ואני חושב שזה אינטרס ישראלי מובהק לעזור לרצועת עזה, מעבר לעניין המוסרי בעניין הקורונה. כן. טוב, לסיום נושא אחרון שלנו ללילה, בני גנץ, שר הביטחון, מציג היום מתווה גיוס חדש, היה מאוד מאוד חשוב לדבר עכשיו על גיוס חרדים, כאילו באמת כולנו יושבים עכשיו רגל על רגל בבית ואוהבים אחד את השני,
מה חשבתם על המתווה ועל העיתוי, בני? טוב, ברור שזה כל כך, כל כך שלומי לי לעשות את זה, כי אתה, כשאתה עושה צעד, אתה רוצה להיות ערמומי ואתה רוצה להשיג משהו פוליטי, תעשה את זה לפחות בצורה אלגנטית, שלא ירגישו שאתה עושה פה מניפולציה. והוא כל כך לא מוכשר בפוליטיקה, שהוא לא יודע להסתיר את, את הכוונות הפוליטיות שלו, וזה כאן בולט, צועק לעין. מה הקשר? מה הקשר? עכשיו פתאום, מה אתה מוציא את הקלף הזה? ועל מי זה משפיע? זה גם לא משפיע בתקופה כזאת, גם הקהל שכביכול אמור להצטרף אליו ולמחוא לו כפיים, אין לו כוח לזה, כי הוא גם, זה נראה לו מגוחך שעכשיו זה הזמן לדבר על זה, בשעה ששם הם מעבירים אוטובוסים על דברים שהם לא קשורים לגיוס, על כן. דברים הרבה יותר פשוטים שיוסיפו סתם, שיוסיפו מסכה. כן. אז מה אתה קופץ עם הדבר הזה? דורון. אני חושב שזה ניסיון נואש ואולי אחרון של מי שהיה אמור להיות ראש ממשלה בעוד חצי שנה לחצות את אחוז החסימה. אני בכלל חושב שכל הכניסה של בני גנץ לפוליטיקה וזה שהוא בכלל הוציא יותר מ-30 מנדטים, זה אחת התופעות המדהימות, שאני חושב שזה מאז הספר של יאז'י קושינסקי להיות שם, לא נתקלנו בתופעה כזאת. אני רוצה להבין אחת ולתמיד מה המדיניות, מה השקפת העולם של הבן אדם הזה. לא שהשקפת העולם זה דבר קדוש, השקפת העולם צריך לשנות ולאתגר כל הזמן, אבל מה? מה האג'נדה שלו? הרי אם נתניהו עושה סגר, הוא נגד סגר. אם נתניהו יוצא מהסגר, אז גנץ בעד הסגר. אם נתניהו נגד הסכם הגרעין עם איראן, אז הוא בעד הסכם הגרעין עם איראן. מחר נתניהו יהיה נגד הסכם הגרעין עם איראן, אז הוא יהיה בעד. הוא מחכה לראות מה המדיניות של נתניהו, ואז הוא המדיניות ההפוכה. כן. מה אתה חושב? אני יכול להבין מה, אחת ולתמיד, מה עובר לתוך הראש של הבן האדם הזה? מה? באמת, אני שואל. אנחנו כמובן נזמין אותו לשיחה כאן, ואני מקווה שהוא יענה לכל השאלות. בינתיים אני אגיד לכם, דורון ובני, שנענתם לי מאוד, תודה רבה, ושיהיה לכם לילה מצוין. תודה. גם את, תודה רבה, שרה, לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים עם קרן קיימת לישראל. אתם רוצים לדעת מה נוטעים היום בארץ? תדעו לכם שזה לא אורנים. כבר חוזרים. שבנו ולא אמרתי לכם עדיין טו בשבט שמח, אז טו בשבט שמח, וזה הזמן לומר לילה טוב לגלעד אובסטרובסקי, מנהל אגף ייעור בקרן קיימת לישראל. ערב טוב. לילה טוב לך, אנחנו, נדמה לי שאתה הבן אדם, אנחנו יש לנו פינה של שאל את המומחה, אתה המומחה שצריך לדבר איתו היום. קודם כל, האם קרן קיימת לישראל עדיין נוטעת יערות באגף הייעור? כן, בהחלט. היער בישראל מהווה חלק חשוב מאוד ממארג השטחים הפתוחים. יש לנו כ2 מיליון דונם יער בישראל, בחלקו נטוע, בחלקו טבעי. וכמו שראינו בקורונה לאחרונה, התושבים בימי שגרה ובימי צרה מחפשים את היער ונהנים מהאיכויות המיוחדות שלו. ובט"ו בשבט אנחנו באמת מציינים את הנטיעה מעשה של יצירה שחוזר על עצמו ותמיד יהיה נחוץ, כי יש לנו אתגר מאוד גדול לא רק למטוע ולהקים יערות, אלא גם לחדש יערות. כי יש יערות שגם נשרפו למשל באזור הנגב וסביב עוטף עזה, גם בקרמל, על אלה אתה מדבר? נכון, גם אלה, אבל יש לנו מספר פגעים ביערות, שריפות, גם בערי ירושלים, הייתה שריפה גדולה לפני מספר חודשים ביער מורדות נצרת. זה מוכר לנו גם מההיסטוריה הרחוקה והקרובה, והיערנים מכירים היטב את השריפות. אנחנו עושים הרבה פעולות על מנת למנוע שריפות, לחבות אותן, ואם מתרחשות השריפות, אנחנו מחדשים את היער. ומה שמעניין, הרבה מהחידוש באזורים הים תיכוניים, הוא מתבסס על חידוש טבעי. זה מה שרציתי לשאול אותך. אנחנו יודעים שיערות קרן קיימת לישראל מתבססות הרבה על אורנים, ובסופו של דבר זה לא עץ טבעי למדינה שלנו, אז מה עכשיו שותלים, נוטעים?
זו שאלה מעניינת. קודם כל, אורן ירושלים, שהוא העץ המוכר ביותר, הוא דווקא טבעי, רבים לא יודעים את זה, אבל זה נכון שהיער בישראל עובר מיער שהיה מחתני בעיקרו, ליער מובן עם מרכיב הרבה יותר דומיננטי של חורש, של יערות ממינים מקומיים ארץ ישראלים. כמו? על נתוני הנטיעות, אז באמת נוטעים באופן מובהק הרבה יותר רחבי עלים. כמו מה? כמו איזה עצים? אלונים, אלות, חרובים, ומינים קרובים. אגב, מה עם יערות פרי? עם עצי פרי? היום זה גם באופנה לעשות כל מיני גינות פרי או יער מאכל. קק"ל מנהלת עשרות אלפי דונמים של בוסטנים שמשחזרים נוף עתיק פה בארץ, רובם מעצי זית כמובן, אבל גם עצי הפרי המוכרים לכולנו, רימונים, תאנים, שקדים וחרובים. יפה, נוטעים חרובים לנכדים ולדורות הבאים שיבואו אחרינו. אגב, ט"ו בשבט זה זמן טוב לטעת, או שסתם נהיה לנו בלגן עם שני התאריכים? זה מעניין, כי לאחרונה יש מחקרים שמראים שהעונה המומלצת ביותר לטעת היא דווקא נטיעה סתווית. כן. ראשית עונת הגשמים, בגלל תנאי טמפרטורה טובים של הקרקע ושל האוויר. ולמעשה אנחנו נוטעים מהסתיו במשך החורף ובאביב, והפעולה הזאת היא באמת פעולה של יצירה, שגם מחדשת את היער, ויש לנו תפקיד לשמור על היער למען כל התושבים. גלעד אוסטרובסקי, תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה מצוין. תודה רבה, לילה טוב. והלילה, פסוקו של יום, עם ירון רוזנטל, קיבוץ כפר עציון, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. איזה פסוק בחרת לנו? האמת שאנחנו פה בכפר עציון תמיד איננו נשואות אחורה אל העבר, ובטח ביום כזה, בט"ו בשבט, ערב ט"ו בשבט, אחד הטקסטים המכוננים שנכתבו פה על הערים האלה, מגילת הנטיעה שנכתבה על ידי שלום קרניאל ב-1944, בעת נטיעת המטעים בכפר עציון, כפר עציון הוורסיה הקודמת, כפר עציון שלפני מלחמת העצמאות, מגילה לא קצרה, אבל שבעצם מבטאת בצורה טובה ביותר את הקשר שבין העם הזה לארץ הזאת, ואת הסימבוליקה של העץ כאחד המאפיינים של חיי העם שלנו. רק נגיד בקצרה, רבים ממקימי כפר עציון של אז, בשנות ה-30 וה-40, היו בעצם ניצולי שואה, חלקם נצר אחרון, והם חוו כמובן בכאב מאוד גדול את מה שקורה באירופה, ומגילת הנטיעה הזאת שכותב שלום קרניאל, היא בעצם עושה חיבור בין מה שהשאירו שם למה שהם עושים על הרי יהודה. ובואו נקרא את זה אולי, או אתה או אני, מי? בזמן שנחלי הדם של אחינו המעונים נשפחים כמיים, והעולם מתבוסס בדמיו. הגענו אלון כדי לבנות ולנטוע ולהקות שורשים עמוקים בערי יהודה. כי בנטיות אלו פתח חדש לגאולתנו לפדות נפשנו. תלושים היינו בגולה, והתלישות הייתה המחלה האיומה שלמנו בנחר. לשורשיות אנו זקוקים, לאחיזה איתנה באדמת המולדת. זאת העבודה שאנו עושים במקום הזה, כותב שלום קרניאל וממשיך ומתאר כיצד העץ הוא בעצם שורשיו יונקים מהאדמה וענפיו מתרוממים אל על, כך גם אנחנו צריכים לדבוק מצד אחד בעולם המעשה, בנטייה, ומצד שני לדעת את כוננו. ובאמת זהו טקסט מופלא, שנראה שאף פעם לא יעבוד עליו הכלח, והוא תמיד יהיה רלוונטי, אם מרגישים את הקשר לארץ הזאת. ובאמת יום השואה הבינלאומי וט"ו בשבט ככה מתערבבים להם, והקשר הזה שבכפר עציון, הוא כל כך חזק בין הטרגדיות שהיו מעבר לים, לקרבות הקשים שהיו כאן, ומצד שני לצמיחה ולנטיות, שעד ימים אלו אנחנו מנסים להמשיך את דרכם של ראשוני כפר עציון, להמשיך לתת.
אני יכולה להגיד שהיום נתנו עץ בכפר עציון, ומה יותר מרגש מזה. בט"ו בשבט, ירון רוזנטל, תודה רבה שהיית איתנו ושהבאת לנו קצת רוח לפני שהולכים לישון. לילה טוב. ט"ו בשבט שמח, לילה טוב, שרה. לילה טוב. לילה טוב גם לכם, ט"ו בשבט שמח. נהיה כאן גם מחר בשעה 11, להתראות.